שלום לכם, אנחנו בטריגונומטריה, בואו נקרא את השאלה, משולש ושוקיים, A, B, C, אני מסמנת אותו, A, B, C, A, B שווה ל-A, C, חסום במעגל שמרכזו O, אתם רואים? זה O, כאן. הגבהים של המשולש נפגשים בנקודה H, הנקודה הזאת. זווית הראש של המשולש היא אלפא. הזווית הזאת, אלפא. ורדיוס המעגל הוא R, אז OB זה R. א', הבא באמצעות אלפא את זוויות המשולש A, B ו-H. אנחנו בינתיים נכתוב את זה ככה, A, B, E, ונכתוב ככה, הזווית A שווה לאלפא. זה נתון. הזווית, בואו נקרא לה E1. E1 שווה ל-90 מעלות. כי אמרו לנו ש-BE הוא גובה. נתון. BE גובה לצלע. AC. זה נתון. אז אנחנו רוצים למצוא את הזווית B. והזווית B, זווית B, בואו נקרא לה B1, זאת. הזווית B1 ועוד הזווית A ועוד הזווית E1, הם כולם שוות ל-180 מעלות, נכון? בואו נראה, הזווית B, הנה זה A, B ו-E. אז פה יש לנו 90 מעלות, כאן יש לנו את אלפא, ואז הזווית B1, זאת E1. אז B1, הזווית B1, ועוד הזווית A שהיא אלפא, ועוד E1 שזה 90 מעלות, שווה ל-180 מעלות. כן? סכום זוויות במשולש? סכום זוויות. במשולש הוא 180 מעלות. אז הזווית B1 שווה ל-180 מינוס אלפא פלוס 90. וזה שווה ל-180 מינוס אלפא מינוס 90. זה שווה ל-90 מינוס אלפא. אז הזווית B1 שווה ל-90 מינוס אלפא. 90 מינוס אלפא. טוב, עכשיו מה אמרו לנו? תמצאו במשולש A, B, H, תמצאו את הזוויות. אז בואו נמצא את הזוויות במשולש הזה. מה שנעשה, אנחנו יודעים כבר שהזווית A2, זאת היא A1 וזו A2. בואו נרשום את כל מה שקשור לזה. אני אמחק קצת ממה שכתוב פה, כדי שתראו את ההסבר שלי. בואו נמחק את זה קצת. צריך סבלנות למחיקות האלה, זה לא הולך כל כך מהר. אוקיי, אז עכשיו אני אקח צבע שונה, ואני אראה לכם כאן. הזווית A1, שווה לזווית A2 במשולש ABH האדום. כן, המשולש הזה האדום. הזווית A1 שווה ל-A2 שווה לאלפא לחלק ל-2. למה? כי גובה במשולש שווה שוקיים הוא גם חוצה זווית. הוא גם חוצה זווית הראש. אז מה שיש לנו פה זה הזווית A2 היא אלפא חלקי 2. הזווית B, מצאנו את זה קודם, שזה 90 מינוס אלפא. זה 90 מינוס אלפא, ועלינו למצוא את הזווית H1 נקרא לה. אז
בואו נמחק עוד קצת, שיהיה לנו עוד קצת מקום. הנה. זהו. זהו. ועכשיו נמשיך. מה אנחנו אומרים? הזווית, זווית B1 שווה ל-90 מינוס אלפא. זווית A2 שווה לאלפא חלקי 2. אז זווית A2 ועוד הזווית B1 ועוד זווית H1 שווה ל-180, הסכום הזה שווה ל-180 מעלות, סכום זוויות במשולש הוא 180 מעלות, ועכשיו בואו נציב. הזווית A2 זה אלפא חלקי 2, ועוד B1 זה 90 מינוס אלפא, ועוד H1 שווה ל-180 מעלות. עכשיו אנחנו צריכים לפתור את זה. הזווית, פה יש זווית, הזווית H1 תהיה שווה ל-180 מינוס אלפא חלקי 2 מינוס 90 פלוס אלפא. וזה יהיה שווה. 180 פחות, אני עכשיו כינוס איברים דומים, אנחנו כבר למדנו את זה. אלה, כן? ואז מה שיש לנו, רגע, נחזור לצבע שלנו. מה שיש לנו זה ככה, 180 מינוס 90 זה 90. אלפא פחות אלפא חלקי 2 זה פלוס אלפא חלקי 2. יש לנו את כל הזוויות במשולש. הנה, יש לנו את A2, יש לנו את B1, ויש לנו את H1. H1 שווה ל-90 פלוס אלפא חלקי 2. אז יש לנו גם את זאת. יש לנו שלוש זוויות במשולש. אלה הבא באמצעות אלפא, את זוויות המשולש, A, B, H. אז הנה הם. A2, B1, H1. יש לנו את התשובה, ולהתראות בשיעור הבא.